מישהי כתבה לי שהיא בוגדת בבעלה עם אחיו. אני לרגב, הייתי עיתונאית כל החיים שלי, עזבתי את העיתונות הממוסדת, הפכתי לעשות עיתונות בסושיאל. אני עושה ייעוץ תוכן אסטרטגי, מרצה לתרבות פופולרית. הייתי בערב וידועים, והיה מדהים ומצחיק, והיה מפתיע. ספרי לי רגע, מאיפה זה התחיל? מה זה אומר? אחד הדברים שהפיצ'רים של אינסטגרם מאפשר לפנות בשאלות לקהל. שאלתי שאלה שהיא יחסית פרובוקטיבית, הבטחתי דיסקרטיות מלאה. מי הקראש הסודי שלך, אם הייתי יכולה להיות עם כל מישהו בעולם בלי השלכות. ואז נשים נפתחו. עבר שבוע, הגיע שוב יום שלישי, אמרתי, טוב, בואו נשאל עוד שאלה. הדבר הכי נורא שעשית לקולגה, משפט שאימא שלך או אבא שלך אמרו לך ונשאר איתך כל החיים, זה אגב היה שובר לב באמת. והחלק הזה של הוידוי, גם אם הוא באינסטגרם, גם אם הוא אישה זרה, הוא כאילו משהו יש בזה משהו מאוד משחרר. איך מתוך זה הגיע הערב וידועים? אמרתי, בואו נעשה ערב נשים. יש תיבת וידועים זהובה. שילבתי את זה עם הרצאה על פנטזיות, על מיניות, על למה אנחנו אוהבות להתוודות. וידוי ששמעת אותו הכי הרבה. להיות עם אישה, חד משמעית שלישיות, נשים רוצות שיסתכלו עליהם. אלמנטים של סאדו-מאזו. ופתאום שכולם אומרות פחות או יותר אותו דבר, קודם כל זה מנרמל מלא דברים. כן. רגע, אם כולם אומרות את זה, אז זה בסדר שאני רוצה את זה? ממש, ממש. אני זוכרת שהייתי בערב ושמעתי כל מיני דברים ואמרתי, אוקיי. סבבה, אני לא כזאת מוזרה. זה תמיד מפתיע אותי כמה זה עובד מדהים, כאילו נשים שפשוט רוצות להתמסר לחוויה. גם יש בזה מין חלק שאומר, אני אספר. מה יקרה? גם מי שמתוודה, החברות שלה לא יודעות את זה, שיש בזה גם את המרכיב שלה. זרקתי פה פצצה ואין לך מושג שזו אני. את בעצם מקבלת גישה למה שקורה במוח של אנשים, מה שקורה בחיים של אנשים. אם את עושה מחקר באמת על נפש האישה הישראלית, מה המסקנה? כולנו רוצות להיות נאהבות, זה לא חדש, זה לא מחדש לאף אחת. הניסיון לחתור לדבר הזה, להבין איפה את נאהבת, איפה את לא נאהבת, מה חסר לך, מה יש לך, כמובן תוך כדי השוואה בלתי פוסקת לאחרות ולאחרים, זה מאוד מאוד בסיסי בקידוד האנושי שלנו. רוצות להיות נאהבות ולרחל, כן? באמת.